לא, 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 רק זה יצא לשולחן. מה השולחן? אני פה עם זה. בסדר, לא מצלם אותך. מה, אני לא. מה לא מצלם אותי? יש לי אורות על הציצי, השתגעת? כן, אבל זה לא רואה פה אותך. באמת תודה שבאתם ו... סליחה, סליחה. לא, זה מצלם אותי. אני מצלם את עצמי. באמת תודה. אולי איזה לחם, איזה חלה. באמת תודה, איזה סלטים. תודה. שירן, איזה סלטים. איזה פלפל. וואי וואי. אני לא רגועה, גם הילדה לא רגועה. תודה, תודה שהכנתי, בריאה. אבא, יום שבת. את אישה צדיקה. סגור את זה. כן. רגע.